חברים, גייגרונוב חוזר ואנחנו מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון פורטנייט. כן, אחרי שנה וחצי שלא התראינו חוץ מלפני 9 ימים שעשיתי סרטון. מחר יש איבנט, יש מחר 8 שעות ו24 דקות. אז חברים, בואו נראה לכם את החדר, את זה. אוקיי, כמו שאתם זוכרים, לא השתנה כלום. רגע, בואו נגדיל קצת. אוקיי, לא השתנה כלום מהחדר שלי. אוקיי, לא השתנה כלום. אני לא יכול להראות לכם כי זה מסך גדול. אם אני רוצה אני אגדיל, לא הקטנתי. אני אגדיל וככה אני אשחק, אבל אני לא יכול להראות לכם כי זה קשה, אז אני אסביר לכם. חברים, מי שרוצה לשחק איתי פורטנייט, זה השם. מחר אנחנו נעלה ללייב בעזרת השם, לייב של האיבנט, כי בינתיים מתחילים משחק. לייב של האיבנט אנחנו נעשה, וזהו. השם שלי זה ריספקט נאמר, ושמזמין אותי. אני מאשר את כולם, הנה זה השם. אני מאשר את כולם. תשלחו בינתיים, בואו נבדוק מי מחובר מחברים שלי. אף אחד חוץ מאחד שהוא משחק בטח פיפה. כל כיתה שלי שקועים בפיפה, אנחנו ממש אוהבים פיפה, הבנים. חלק אנחנו אוהבים, אז אני עושה לייב. תיכנסו, בבקשה. תיכנסו, אנחנו נעלה ללייב, בכיף. אתם מתחילים משחק. התחלנו. חבר'ה, אני לא כל כך מקצועי. אני התחלתי לפני שבוע וחצי, לפני שבועיים, 10 ימים. אוקיי, האנשים שאיתנו זה 92 אנשים, כי עכשיו היה 100 וירדו נכנס אחד, עכשיו 93. 100. הם 99 הולך, תסתכל. 100 איפה? 100 אנשים. אוקיי, אנחנו 100 אנשים. הנה. 100. זוכרים את הסרטון הקודם לפני 9 ימים שהייתי עם החולצה הזאת? אני לא אוהד ריאל. מי ששואל, אני לא אוהד ריאל. אני אוהד ברסה. הזמינו לי את החולצה של ברצלונה עם טראביס סקוט לפני חודש כזה. קניתי אותה בין הראשונים בעולם, כן, מהאתר של ברצלונה קניתי, וזה הגיע לישראל. הנה ביג שילד, אני לא הולך לשתות אותו עכשיו. בואו נקנה עוד ביג אחד. אוי, קניתי. אבל אני בסרטון. בזה יש לך אינטרנט, נכון? כן. באים עליי? זה אני לא... אני רץ אחרי מישהו ואין לנו נשק. סבבה, תברח, תהיה פחדן. יופי, אחד. איפה הוא? הנה אתה. אוקיי, יש לי בינתיים נשק פאמפ. טופ 80. אוקיי, הוא פה.
איזה בוט. תקשיבו, ריססתי אותו. שיט. מה זה? ו21 ותמות. למה הוא לא מת? למה הוא לא מת? תמות. תמות. תמות, מה אתה משחק איתי? שיט, אני מת. אני מת. אני מת. יש! הרגתי אותו? איקס, וואי, אני חייב. תקשיבו, ניבלתי 63 אנשים במפה. 60 כי הרגו 2 עכשיו. מה זה בכלל? רגע. איפה זה F? הנה. זה המגן הזה, אני לא צריך. 3. שומעים? רגע, תסתכלו. זה החיים שלי, זה העלות שלי. סבבה? ורק עכשיו שמתי לב שאני צריך לשים מדקיט. אין לי יותר נשק, זהו, הלך לי. לא, נשאר עם האחד הזה. תקשיבו, הפאמפ הזה הוא לא פאמפ, הוא SMG כזה מרסס חזק. הוא יורה ממש מהר, ואיתו אני הרגתי את האנשים האלה. כי זה הנשק היחידי שלי. אוקיי, אני צריך ללמוד לנהוג. אז אני לא צריך את הנהיגה. יש פה תיבה. שומעים טופ 40. עכשיו טופ 40. שתי תיבות אני מצאתי. יש פה, יצא ביג. עוד נשקים שהם לא מעניינים. אוי, רגע, מה עשיתי? שנייה, הנה. לא קרה לי משהו בפורטנייט. 30 אנשים, 35, סליחה, נשארו בחיים. שומעים, אם אנחנו מנצחים, זה טוב. הספינה. מה, אני אלך לספינה הזאת? לא, אין לי כוח. יהיו שם מלא אנשים עכשיו, אין לי כוח עכשיו ללכת להילחם. יש לי שיטה פשוט ללכת למקום ריק. ומי שלא יודע שפרסוני, אבל אנחנו צריכים לעשות אינטרנט. אוקיי, יש פה מישהו? שאלה מישהו? 4. הוא ראה אותי. זו הייתה המטרה. המטרה שלי הייתה שהוא יראה אותי, והנה הוא, הנה אתה. ולמה הוא לא מת? הרגתי אותו. יש. בואו ניקח את המדקיט הזאת פה. היה לנו גם מיניז. אני לא צריך את המיניז.
אוקיי, אוי. תיבה לג'נדרית. אוקיי, יצא לנו... לך. לא, מה? עוד אחד. שיט, מתתי. טופ 27 מתתי לאבטר הזה, בואו נראה מה היה לו. היה לו צ'אק מתקית, היה לו נשק, היה לו כל העלות שלו היה מרסס. טוב, אז חברים, אני לא מבקש את זה. אבל אני בחיים לא ביקשתי ממישהו. תרשמו לערוץ, שימו סאב. יאללה. שכחתי לומר לכם, רגע, אנחנו מתחילים עוד משחק. עוד מעט, שנייה, אני קורא לאבא שלי. אבא שלי בא עכשיו. שנייה. שנייה, הוא בא, התחלנו עוד משחק. מה אתם אומרים? נעשה עוד סרטון של משחק עכשיו? זאת אמא שלי. שומעים? תרשמו לי. אנחנו נצא מהמשחק. שנייה אחת. הנה הבוש. הטלפון שלי? כן, ברור. למה? ואתה מעלה את זה מהטלפון שלי? לאן? טוב. הבוש. כן. זוכר מה אמרתי לך אתמול? כן. בוא נעשה, רגע בוא נגיד להם, אתמול אמרתי לאבא שלי שבאיבנטים אפשר שהוא כל הריגה שלי, הוא יקנה לי ויבקס. אפשר את זה? אפשר. מחר? הנה הטיימר הזה אבא, זה מחר, עוד 8 שעות ועוד 10 דקות. בסדר גמור. מה אתה אומר? בסדר. קצת יד? תודה. טוב חברים, ראיתם? כן. יא חברים, להירשם לערוצים אולי, תפעילו פעם בשביל עוד סרטונים טובים, וגיא קרונוב חוזר אליכם. יאללה, ביי.